בהיכרותי את עוצמת האש שהאויב הזה עתיד לפגוש במלחמה הבאה. המלצתי החמה לצד השני זה להימנע ממפגש איתנו. לא רק מהיבשה, גם מהאוויר, והיקפי אש חסרי תקדים שיופעלו כנגד אויבינו. כך מתכוננים בחיל התותחנים למלחמה, שייתכן ונמצאת מעבר לפינה. הכנת השטח באש, בעצם מכת אש עוצמתית, מעלומת אש אם תרצה, שתפקידה בעצם להכין את הקרקע לכניסת כוחותינו, לפגוע במטרות אויב. היום חיל תותחנים יודע לסגור בתוכו מעגל שלם של אש, שיודע לצפות מטרה, לסגור עליה מעגל ולהגיד זו מטרה, זה אויב, ולהפעיל עליה אש, וככה בעצם להשמיד את המטרה, והוא לא צריך שום חיל אחר בתווך הזה, זאת אומרת, הוא יודע לעשות את כל הדבר הזה בצורה מאוד מאוד עצמאית. אתמול הסתיים בוחן הכשירות לקציני שיתוף ארטילרי, הנמצאים בכל היחידות המתמרנות בצה"ל, וגם ביחידות המיוחדות. אש עבור. אחת לחצי שנה מתקיים הבוחן, שלוקח את הקצינים עד הקצה. שיקף לי ביומיים שהיינו פה, מה החולשות שלי ומה החוזקות שלי כקצין אש בצה"ל. מיקד אותי על מה אני צריך להתמקד בזמן הקרוב כדי לשמור על הכשירות שלי ולהיות הקצין אש הכי טוב שאני יכול להיות בגדוד. הקשיים שנמצאים פה הם יהיו האקס פקטור הבא שלנו בשדה הקרב. אנחנו מחנכים אותם לעולם הזה, אנחנו מאמנים אותם לזה. אנחנו בעצם מביאים אותם פה לשיפטה, לבוחן של יומיים. הם מתחרים אחד נגד השני. בסופו של דבר בוחן אותם בכל כשירויות הליבה שלהם, ביכולת סגירת המעגלים, ביכולת עבודה תחת לחץ, ביכולת עבודה תחת מאמץ פיזי מאוד מאוד גבוה וקבלת ההחלטות. ומאוד מאוד חשוב לנו לקיים את המופע הזה פעם בחצי שנה, כי זה בעצם הדרך שלנו להבטיח את כשירותם של בעלי התפקידים האלה. כל מערכה צבאית צהלית תמיד נפתחת במכת אש על האויב, כך גם מתכוננים לעשות זאת הפעם. אני חושב שבניגוד לבעבר שקצין תותחנים היה נדרש לשלוט רק בעולם של הארטילריה, היום קצין אש הוא מעין קונקטור מסוים, הוא מעין מחבר, והוא יודע היום לרתום המון המון עוצמות מעולמות האש ובכלל מעולמות צה"ל לתוכו ולתוך המקום שבו הוא נמצא ולהפעיל עוצמות מאוד מאוד גדולות. האויב יספוג מכת אש מאוד מאוד גבוהה ואני חושב שהוא יספוג המון המון אבדות. חיל התותחנים המפעיל סוללות אש אדירות, מפעיל גם 3 יחידות אוויריות שעל 2 מהן מותר לדבר, רוכב שמיים וטייסת הזיק, המהווים מכפיל כוח משמעותי לשדה הקרב. יש היום כבר בחיל התותחנים מערך שלם של כלי טייס מאוישים מרחוק. בעבר היית אומר למג"ד שהוא יפעיל מטוס קרב בשטח בנוי, זה היה מבחינתו בגדר אגדה אורבנית. היום זה מציאות בשטח, ובעיני זה בשורה אמיתית לכוחות המתמרנים. השאיפה בכל צה"ל ובפרט בחיל התותחנים היא לצמצם את מעגל השיח בין מערכי האש השונים והכוחות הפועלים בשטח, עד למצב בו מפקד זוטר יחסית יוכל להפעיל ארטילריה מהיבשה ומהאוויר באופן ישיר. השאיפה שלנו שהמפקד בשטח בקשר יפקוד ישירות את הדרג היורה, כלומר מ"פ מול תותח בקצה. שבה הוא בעצם נותן את הפקודה, הוא אומר מה הוא רוצה שבעצם יקרה במטרה, ובעצם הדרג היורה, האחריות שלו בעצם להביא את הפגז למטרה בדיוק המרבי. אנחנו שם בקשירויות, כך אנחנו מלמדים, כך אנחנו מכשירים, כך אנחנו מתאמנים, וכך אנחנו גם נלחמים. התמרון הכרחי, והתמרון יקרה בשטח האויב, והשאלה היא לא האם כמובן, אלא מתי. לפני כל תמרון מסיבי אני רואה מאמץ אש מסיבי, מתמשך, שהמטרה שלו היא בעצם לפגוע במטרות אויב, לרכך את השטח, להכין את השטח לתחילתו של תמרון. אני לא רוצה שיהיה לנו קרב הוגן אל מול האויב. אני לא רוצה שזה יהיה משקל כבד אל מול משקל כבד. אני רוצה לערער את השיווי משקל של האויב לפני שבעצם אנחנו נכנסים לשטח. והרציונל שלי בסוף כאיש אש או כקצין אש, זה בסופו של דבר להכין את הקרקע לכוחות המתמרנים בצורה הכי טובה, כדי שהוא יבוא ויהיה חיכוך כמה שיותר מינימלי בין הצד הכחול, בין כוחותינו בעצם לצד של האויב. ברקע השיח על הסלמה אפשרית ומתוך הבנה שהאיום האיראני יכול להתממש בכל רגע, מערך האש הצהלי עבר שדרוג משמעותי. יכולת אש חסרת תקדים משטח ישראל וגם מעומק שטח האויב, מדויקת וקטלנית.